שלום לכם, אחר צהריים טובים, משחק ליגה לאומית מחזור 32, הפועל עפולה מארחת את מכבי אחי נצרת, במשחק שהכותרת שלו רק לא להיגרר לקרבות התחתית. אני יכול להגיד לכם בוודאות, הנה עכשיו יופי של שער! דודו ביטון! הוא לא צם משערים! כל שבוע הוא מראה לנו מה היכולת של השחקן המוכשר הזה. יופי של נגיחה לרשת של גד עמוס, יופי של הגשה שם של המגן השמאלי. ביטון מחכה על הכדור, משתלט על הכדור, דודו ביטון כבש את הראשון, צ'ריאק נותן לו את הכדור בחזרה, הנה הרוחב, הנה 2-0. דור כוכב הוא זה שנועץ, אבל יופי של שילוב ויופי של תיאום מלא בין ביטון, דודו ביטון, לבין לוברט צ'וריאק שעושה את הכל, וכמובן הכדור הזה ננעץ. 2-0 הפועל אפולה. קבר ריישטיין ליד הכדור, רק ארבע שחקנים של אפולה עולים קדימה, מי הוא זה שנגח את הכדור הזה? בואו נראה. ריישטיין נכנס חם למשחק הזה, הכדור עולה גבוה, ננגח דווקא של עומרי, מנרחיק, לא נגמר, הנה הכדור של אפולה, אופה, מרחיקים, נספרת, יופי של שער! ארז איסקוב! מי אמר בלם לא כובש בליגה הלאומית? עולה כמו גדול, יופי של מספרת! ארז איסקוב! יש עוד כדור קרן, אפולה בדרך לרביעי, הנה נגיחה, כדור עובר, כן! אחי נצרת מתפרקת ואפולה מביסה אותה, 4-0, יופי של שער, יופי של נגיחה. נלחם, ערן עזרת, עכשיו יתרון מספרי לטובת אפולה, אפי כהן נשלח, השוער יוצא, תראו מה עושה, הנה עמית מור, מור מחכה, דהן מחכה, הכדור יש לה חזק. דהן לא מצליח להגיע, אולי דהן ישתלט עכשיו, 5! הנה 5, רציתם, קיבלתם, אפיק כהן עם צמד! אפיק כהן עם צמד, שוב, בא, מנשק את האבא! קבן ריישטיין, הולך דווקא לאחור, לארז איסקוב. הנה שלקראת הסיום שנועלת את המשחק הזה, 5-0, אפולה מנצחת את